בצלעו של הר כנען נולד לפני 100 שנה חזון יוצא דופן. דוקטור ירוסלבסקי, הרופא וההר, ראה בטבע את מרפא האדם. הוא פרץ דרך לרפואה אלטרנטיבית באמצעות תזונה לקטו-וג'טבילית, פשוטה ומאוזנת הנשענת על פירות וירקות לצד תוצרת המשק מאדמה נקייה. ירוס ולוטה האמינו כי בריאות שלמה מתחילה באור השמש הנקלט בירק ובקשר המדויק בין האדם לסביבה. שנים אחר כך הגיע אדם לחווה, הרחיב את החזון, פוליקלטורה אורגנית, גידולי ירק, עיזים ופרחי תרבות הגדלים באדמה חיה, נושמת, תוססת כמערכת אקולוגית שלמה. לרגל שנת ה100 חיברתי את הספר בוסתן אל חכים, סיפור נפלא ממאבק להגשמה, לרפואה טבעית ולחקלאות רב גונית, שיצרו יחד את חזון מצפה הימים. בקרוב ימלאו 100 שנים למצפה הימים. אכיר תודתי אם תהיו שותפים להוציא לאור את הספר בוסתן אל חכים, ערכו הציבורי נדיר ותמיכתכם החברתית חשובה. באפשרותכם לתמוך תמיכה צנועה באמצעות ההדסטארט. יחד נצעד באור הבריאות שזרח במצפה הימים ל100 השנים הבאות.